שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי לסקירת אמצע השבוע. היום יום רביעי, ה-18 למרץ 2015, וכהרגלנו מדי שבוע, אני מנתח מניות נבחרות מישראל ומארצות הברית, וכמובן עובר על השינויים שחלו במדדים המובילים מאז הסקירה השבועית. אבל בואו נפתח תחילה עם מבט על רובוט המדדים. על המסך אנחנו רואים את רובוט המדדים, עם ששת המדדים שמשתתפים בשירות החינמי שלנו. בחלק העליון, שלושת המדדים מארצות הברית, נאסדק 100, S&P 500 והדאקס הגרמני. בחלק התחתון, שלושת המדדים מישראל, תל אביב 25, בנקים ותל אביב 75. אני פתחתי תחילה עם מבט על רובוט המדדים, מכיוון שהיום קיבלנו איתות לשורט על מדד תל אביב 75. בואו נפתח אותו. כזכור, היינו בלונג על מדד תל אביב 75, למעשה מהשמיני לפברואר 2015, וביום ראשון האחרון, ב-15 למרץ, קיבלתם איתות לסגירת הפוזיציה, כאשר המדד הופך לניטרלי. היציאה הייתה בגלל שהמדד ירד מתחת לרמת הסטופלוס. הבוקר פותח מדד תל אביב 75 בעלייה של כ-1%, מה שאנחנו רואים כאן, על הפאוור ליין, הלב של הרובוט, אנחנו רואים שהוא נכנס לשורט, כאשר הוא חוצה כאן את הקו האדום כלפי מטה. הכניסה לשורט הייתה דרך תעודת סל, לא ביצענו שורט, אלא למעשה קנינו תעודה שהיא מבצעת את השורט, כאשר הסטופלוס עומד כ-3% מנקודת הקנייה. נכון לרגע זה, אם אנחנו מסתכלים, מדד תל אביב 25 ניטרלי, מדד הבנקים ניטרלי לאחר שיצאנו גם מהתעודה הזאת שהייתה בלונג. מבחינת חול, מדד הנאסדק 100 עדיין נמצא בפוזיציה של לונג, כאשר הוא מתקרב לאזור השורט דרך הפאוור ליין. מדד ה-S&P 500 נמצא בפוזיציה של שורט, ומדד הטאקס הגרמני, far far away, למעלה, לונג חזק מאוד, ואין לו כנראה כרגע שום כוונה להגיע למצב של שורט. זהו כמובן המדד הטוב ביותר מבין כל המדדים שאני סוקר אותם, ואני אומר לכם כבר מספר חודשים שמי שרוצה להשקיע בחול יעשה זאת דרך הדאקס הגרמני ולא דרך המדדים מארצות הברית, והעובדות הן בשטח. במשך שלושת החודשים האחרונים הדאקס הגרמני עלה ביותר מ-20% בעוד שה-S&P 500 לא עשה כלום. את הדברים האלה כמובן שראינו דרך העוצמה במעצמת הכסף, ההתנהלות בין הקונים לבין המוכרים בדאקס הגרמני הראה שנכנסים כל הזמן כספים, בעוד שבמדד ה-S&P 500 ראינו דווקא יציאה של כספים. בואו נעבור כעת לניתוח מניות, ונתחיל עם מניית שופרסל. מאז אוקטובר 2013, באזור הזה, החלה מניית שופרסל לאבד גובה, תוך כדי שהיא מייצרת מגמה יורדת. בסופו של דבר, בחודש שעבר, קובעת שפל ברמת 770, 7 שקלים ו-70 אגורות למניה. אפשר לראות שבכל הדרך לא היה מצב אחד שבו היה ניתן להוציא איתות לונג על המניה, ובכל פעם היא אישרה את מגמת הירידה מחדש. אפשר לראות זאת בנקודה שכאן. הרמה הזאת הייתה רמת תמיכה, לאחר מכן נשברה, הפכה להתנגדות. לאחר מכן ראינו את אותו סנריו גם באזור שכאן. שוב פעם המניה דשדשה במשך כחודשיים, ולאחר מכן שברה כאן את רמת ה-10 שקלים, ושוב אישרה את מגמת הירידה. אבל במהלך החודשיים האחרונים אנחנו רואים פה איזשהו שינוי לטובה במניית שופרסל. בואו נתקרב לתקופה האחרונה ונוכל לראות זאת בצורה טובה יותר. קודם כל אפשר לראות שעד האזור הזה לא הצליחה המניה לפרוץ איזושהי רמת שיא קודמת, לכן גם לא היה שינוי במגמת הירידה. אבל בתקופה האחרונה, ואני מדבר פה על האזור שכאן, אנחנו רואים שהמגמה נבלמה, נוצר פה כשל של לאשר מחדש את מגמת הירידה. ציפינו שהמניה תרד מתחת לשפל האחרון ובכך תאשר את מגמת הירידה מחדש, מה שלא קרה. הכשל הזה הביא לצמיחה או לפנייה של מגמת עלייה לטווח הקצר והמיידי, תוך כדי שאנחנו רואים בפעם הראשונה מצבים של קניות יתר. זהו מתנד ה-OBOS, CTP-OBOS, Overbought, Oversold, שמציין לנו האם המניה נמצאת במצב של קיצון, וכאשר הוא נמצא באזור של הקווים הירוקים, הוא מסמל
מצב להיפוך כלפי מעלה, וכאשר הוא נמצא בקווים האדומים הוא מסמן מצב להיפוך כלפי מטה. אפשר לראות שלכל אורך הדרך המניה שכבה פה כל הזמן על האזור של החירות יתר, תמיד היו יותר אנשים שרצו למכור מאשר שרצו לקנות. אבל כאן באזור הזה חל איזשהו תהליך של שינוי, ובפעם הראשונה אנחנו רואים שיש יותר אנשים שרוצים לקנות מאשר אנשים שרוצים למכור. ההגעה של המניה לאזור הזה הביא מן הסתם לשחרור לחץ, כשהמניה מבצעת תיקון טכני כלפי מטה ומגיעה, כמו שאנחנו רואים בשלושת ימי המסחר האחרונים, לאזור החשוב שלה, אזור התמיכה, ברמת 8.50 שקלים. עצם התמיכה של המניה באזור הזה נותנת כאן בהחלט סיכוי מאוד גבוה לכך שהמניה תתהפך כלפי מעלה ותחזור לבנות איזושהי מגמת עלייה, והפעם אולי לטווח הבינוני. כדי שזה יקרה, על המניה לעלות מעלה אזור של 9.50 שקלים, האזור של השיא הקודם. כניסה באזור הזה בהחלט אפשרית, לכן גם יצא איתות לונג למנוי שירות האיתותים למניות מישראל. אפשר גם להעביר פה איזשהו קו מגמה עולה שעובר בין השפלים האחרונים, ואפשר לראות שקו המגמה הזה מסמן גם עד לאחן אמור להגיע תיקון הטכני במניה. לכן השילוב של בין שני קווי התמיכה האלו, מצד אחד קו מגמה עולה ומצד שני קו תמיכה אופקי, אמורים לשמש בסיס איתן לפניית פרסה כלפי מעלה. מה תזומת הכסף כרגע מתאים למה שאנחנו רואים על גרף המחירים, אני מדבר על התקופה האחרונה, אבל הוא עדיין חלש לעומת תקופות ארוכות יותר. אני כמובן אמשיך לעקוב בצורה צמודה אחר התנהגות מעצמת הכסף, ובמידה והמניה תגיע שוב פעם לאזור השיא ברמת 9.50 שקלים, אני ארצה לראות כאן כניסה של כספים. בואו נעבור כעת למניה השנייה, מניית גזית גלוב. מניית גזית גלוב, מניית נדלן חזקה מאוד, אנחנו רואים זאת דרך מעצמת הכסף. זרימת הכספים במניה נמצאת כל הזמן בעלייה מתמדת. כזכור, החזקנו את המניה בשירות האיתותים למניות מישראל עד האזור שכאן, והיום אני מוציא שוב איתות קנייה חדש למניית גזית גלוב לאחר שהגיעה לרמת שפל ממנה היא יכולה לחזור ולעלות. אני מדבר כמובן על האזור שכאן, רמת 49 שקלים למניה. אפשר לראות שהרמה הזאת שימשה כרמת התנגדות באזור הזה, לאחר מכן המניה פרצה את הרמה הזאת, ומכאן ואילך אנחנו רואים פעמיים המניה נתמכה ברמה הזאת. בשלושת ימי המסחר האחרונים מגיעה המניה שוב פעם לאזור 49 שקלים, כאשר הצפי הוא כמובן שהמניה תתמך באזור הזה. התמיכה באזור הזה בשילוב מעצמת הכסף שלא מראה יציאה של כספים, מחזקים אצלי את ההשערה שהמניה אמורה לבצע באזור הזה היפוך כלפי מעלה ולחזור לפחות לאזור ה-52 שקלים למניה, אזור עשייה קודם. מאחר והתנודתיות במניה היא מאוד נמוכה, אנחנו לא מדברים פה על אחוזי רווח מאוד מאוד גדולים, אבל רווח סולידי שבהחלט שווה לנסות לקחת אותו באזור הזה, היות והסטופלוס הוא מאוד מאוד קרוב. אני מדבר כמובן על האזור של 48 שקלים למניה, ירידה מהאזור הזה תהווה סטופלוס למניה. אם כך, היעד המינימלי מבחינתי הגעה לרמת השיא הקודם, ואילו היעד המקסימלי יעמוד על אזור 54 שקלים למניה. מבחינת מתנדה OBOS, Overbought Oversold, אפשר לראות שרוב הזמן הוא שואה באזור של הקניות יתר, ובכל פעם שהוא משחרר לחץ אנחנו רואים את ההיפוך כלפי מעלה. כך ראינו באזור שכאן, אותו דבר ראינו באזור שכאן, וכעת באזור של היום. אני רוצה לעבור כעת לניתוח המניה מארצות הברית, מניית אפל. מניית אפל, מניה חזקה מאוד, אנחנו רואים זאת דרך מעצמת הכסף, רואים את זרימת הכספים לתוך המניה, את אי יציאת הכספים במהלך כל התיקון הטכני האחרון שלה, ואין ספק שזאת מניה שכדאי למצוא את נקודת הכניסה המתאימה ביותר. להערכתי, למרות שאנחנו רואים שהמניה עשתה איזושהי עלייה בשלושת הימים האחרונים, אני חושב עדיין שיש מקום לירידה נוספת, ואני מעריך שהמקום הטוב ביותר לכניסה במניה עומד על אזור $120 למניה. האזור הזה שימש כאזור התנגדות, אפשר לראות את מספר הפעמים
שהמניה לא הצליחה לעבור את הרמה הזאת, ולאחר מכן את הפריצה שאנחנו רואים שזה נעשה עם כניסה מאוד מסיבית של כספים. אם אני צודק בהערכה שלי, אני מעריך שהמניה תתקל בהתנגדות באזור שכאן, דהיינו באזור שבו עצרה המניה אתמול, ואם נראה אותה מתקנת ויורדת בסופו של דבר לאזור 120 דולר למניה, בהחלט יש לנו כאן אזור כניסה מצוין. מבחינת מתנד ה-OBOS, היה ניתן להעריך באזור הזה שהמניה תצא לתיקון טכני. אנחנו רואים פה שהגיע למצב קיצון, וכל הירידה האחרונה בסך הכל משחררת לחץ. יש לנו כאן החלפת ידיים חלשות ורועדות בידיים חזקות ויציבות, שאמורות לשאת את המניה לרמות הרבה יותר גבוהות מהרמות שהגיע אליהן עד עתה. עד כאן להיום, אני ג'קי ברוך, תודה רבה שהצטרפתם אליי, נתראה בסקירה הבאה.